אז מה קורה? אז היום חשבתי שאני אעשה לכם סרטון שאני הייתי מאוד מאוד שמחה לראות כשהתחלתי את ההיריון הראשון שלי, או אפילו את השני, או אפילו את השלישי, או אפילו את הרביעי. היום חשבתי שאני אעשה לכם סרטון על כל הדברים שלא כל כך מדברים עליהם, על הריונות, כי באמת יש המון דברים כאלה שאני מוצאת לפחות ש... אני מרגישה שכשכל העולם מסביבי מדבר על הריון, כולם מדברים על כמה זה מהמם, וכמה זה נפלא, וכמה זה יפה, וכמה זה קורן, ואני לפעמים מרגישה כאילו למה אף אחד לא מדבר איתי תכלס על כל מה שכואב לי, וכל מה שיוצא לי מהגוף. כל הדברים באמת, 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 פחות נעימים, כל הצד הלא נעים של הריון, שאף אחד לא מדבר על זה, כי אני חושבת שזה... חשוב, כי אני מצאתי את עצמי במהלך כל ההריונות שלי, כרגע אני נמצאת בהריון הרביעי שלי, ואני התחלתי את חודש תשיעי, ועדיין כשכל מיני דברים קורים אצלי בגוף, ואני לא כל כך בטוחה, אני מוצאת את עצמי, נכנסת לגוגל ובודקת אם זה הגיוני, או אם אני אוכלת סרטים. יש המון המון דברים שפשוט לא מדברים עליהם, ולכן חשבתי שאני ארכז סרטון עם כמה שיותר דברים שאני יכולה לספר, לא כולם אני חוויתי באופן אישי, וכמובן לא כולם יחוו את אותם דברים, כל הריון הוא שונה, כל גוף הוא שונה, גם אצלי יש הבדלים בין ההריונות, אני חייבת להגיד, היו כאלה שסבלתי יותר מדברים מסוימים, וכאילו הפעם בהריון הרביעי אני סובלת מדברים שמעולם לא היה לי. אז קודם כל, כמובן שחשוב להגיד שכל אחת היא שונה, וכל אחת מקבלת גם דברים שונים. ודבר שני, לפני שנתחיל עם הסרטון הזה, מאוד מאוד חשוב לי להגיד שאם לא בא לכם לשמוע דברים לא נעימים, מגילים, קצת מלחיצים, תצאו מהסרטון הזה. בוא נגיד שגברים, בנים, אני הייתי ממליצה שאנחנו ניפגש בסרטון הבא, ואתם תגידו לי עכשיו שלום וביי, כי באמת בסרטון הזה אני הולכת, אני אשתדל כמה שפחות לסנן את מה שאני הולכת להגיד, כי גם היום אני אדבר על דברים שהם קצת יותר מביכים, אני לא יודעת להסביר את זה, כאילו דברים שלא נעים לנו לדבר עליהם, והייתי שמחה לדעת שמי שבאמת באמת צופה בסרטון הזה, זה נשים שהן לקראת הריון, או שחושבות על הריון, או דברים כאלה, וכאילו אני לא הולכת להפחיד כאן ילדים. אז הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו בסרטון הזה, זה על התחושה של להיות בהיריון. ואני חייבת להגיד לכם שאני מרגישה לפחות שזה כאילו בושה להגיד בכל רם שאני לא אוהבת להיות בהיריון. היו לי הריונות שלמים שפשוט הרגשתי שאני לא שונאת את עצמי, אבל שאני שונאת את עצמי בתקופה הזאת. שאני לא אוהבת את ההתנהגות שלי, אני לא אוהבת את הגוף שלי, אני לא אוהבת את התחושות שלי, אני לא אוהבת את הכאבי גב שלי, אני פשוט לא נהנית מהתקופה. ואני חושבת שזה חשוב להגיד, כי אנשים חושבים שאם הם לא נהנים מהתקופה של להיות בהיריון, אז זה אומר משהו עליהם. שהם פחות נשיים, שהם יהיו פחות אימאים, שהם יהיו אימאות פחות טובות. זה ממש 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 לא קשור. יש נשים שפשוט לא ממש מתחברות לעניין הזה של הריון. וזה בסדר. ואני רוצה גם להגיד לאימאות אולי שצופות בי שזה פעם ראשונה שהם בהיריון, והם לא ממש נהנות מזה, זה עלול להשתנות. אני יכולה להגיד לכם שההריונות הראשונים שלי ממש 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 לא אהבתי ולא נהניתי, ודווקא בהיריון הזה אני מוצאת את עצמי נהנית מלהיות בהיריון קצת יותר. הריון יכול לפגוש אותנו בכל מיני נקודות בחיים שלנו, ולכן מצב הנפשי שלנו באותה נקודה גם משפיע על איך אנחנו מקבלים את ההיריון, וזה ממש ממש בסדר אם את מרגישה שאת בהיריון ולא נהנית מלהיות בהיריון ובא לך כבר להיות אחרי. אל תרגישי אם זה רע, זה בסדר גמור. אז אני הראשונה שתגיד את זה בכל רם, אני לא תמיד נהנית להיות בהיריון. בואו נדבר על העניינים של השירותים. כל הריון חוויתי עניינים אחרים הקשורים להיריון. היו לי הריונות שממש חוויתי עצירות מטורפת, כמובן שכמויות כדורי ברזל שלקחתי במהלך ההיריון מאוד מאוד השפיעו על העצירות, כי כדורי ברזל עושים עצירות וכולי וזה. היו לי הריונות שפשוט חוויתי את הצד ההפוך לגמרי, שלשולים, הולכת לשירותים כל הזמן, מרגישה שהכל כזה קורה שם כל הזמן, עניין הגזים בהיריון, יש באמת
כאילו את הפלוצים הכי מסריחים שיש. זה באמת עניין הורמונלי, הגוף מייצר יותר הורמונים מסוימים שגורמים לזה באמת לקרות. השרירים בגוף נהיים חזקים יותר, נהיים רפואיים יותר, הרבה דברים באמת פיזיולוגיים קורים בגוף בהכנות לקראת לידה, שזה באמת משפיע על כל העניינים מבחינת מערכת העיכול. כאילו בכל הריון אני סובלת ב... משהו שקשור לענייני שירותים, פשוט בכל הריון זה באמת היה משהו שונה, פעם אחת זה ככה, פעם אחת זה ככה, ולפעמים בתוך ההריון זה גם משתנה, שבוע אחד אני בעצירות, שבוע אחד אני בלא עצירות, זה משהו שכאילו לא נעים, והרבה פעמים נגיד זה מלווה עם תחורים, להמון המון המון נשים יש תחורים במהלך ההריון, אם היה לך תחורים בפעם הראשונה בהריון, אז רוב הסיכויים שיהיה לך תחורים, שהתחורים ייצאו במהלך כל ההריונות הבאים שיהיו לך, אם יהיו לך עוד. וכמובן שענייני שירותים הם עוד יותר לא נעימים שגם יש ענייני תחורים. התחורים זה גם, זה קורה מאלף ואחד סיבות, זה גם בגלל הלחץ שבאמת הרחם הגדל מפעיל על כל האזור התחתון הזה של הגוף. זה גם סוג של ורידים שמתנפחים. ואני יכולה להגיד לכם שבמהלך ההיריון הגוף שלנו מייצר, או בעצם מעביר הרבה יותר דם בגוף, כי גם הדם עובר דרך העובר וכולי, אז הגוף בעצם מעביר כל הזמן הרבה יותר דם בגוף, ולכן גם הורידים שלנו מתנפחים. אצלי, אני בכוונה לבשתי את זה, כדי שאולי תוכלו לראות, אני לא יודעת אם תוכלו לראות, אבל כל האזור הזה של, של החזה שלי, אז כל הורידים שיש לי כאן, בעצם נהיו ממש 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 כחולים ובולטים. בכל הריון יש לי ורידים ברגליים שיוצאים, ובדרך כלל רובם לא עוברים אחרי ההריון. לי יש מזל שהורידים שלי ברגליים, זה יותר נראה כמו כאילו הנימים האלה שהתפוצצו, ופחות הורידים שנפוחים ובולטים לי מהאור. הסוג ההוא הרבה יותר כואב, אבל אני כן יכולה להגיד שבכל האזור התחתון והמפסע וממש בכל מיני אזורים מאוד מאוד אינטימיים, יש לי ממש ורידים שפשוט התנפחו, וזה עושה את כל האזור הזה מאוד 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 נפוח וכואב. כשאני עומדת הרבה זמן זה מתחיל ממש ממש לכאוב, כי כל האזור ממש מתנפח. אם לגוף יש נטייה של ורידים שמתנפחים או נהיו בולטים או נהיים נפוחים, אז הסיכוי שיהיה לך ורידים ברגליים או תחורים וכל הדברים האלה הרבה יותר גבוה, וזה לא כיף. אוקיי, אני רוצה לדבר איתכם על, עכשיו על כל מיני תופעות באור שיכולות לקרות. אני, יצא לי אסמה של האור במהלך, אני חושבת זה היה עם ההיריון עם אריה. אני לא, אולי עם ההיריון עם אמנואל, אני כבר לא זוכרת, אבל התחיל לי, וזה משהו שבאמת לא נעלם, אחרי שזה כבר התחיל לי במהלך ההיריון, זה משהו שגם יש לי לא רק כשאני בהיריון, אז זה קורה לי כאן הרבה פעמים, בחלק האחורי של הצוואר, אבל גם היה לי כל מיני, היו לי כל מיני נקודות כאן על החזה, שפשוט הלכתי לרופא נשים, והוא אפילו נתן לי מרשם לאיזשהו משחה, אבל האזור שהכי הכי הכי מפריע לי בו, באופן אישי, זה האזור הזה מתחת לחזה לבטן, אבל ככל שהאזור הזה נהיה גדול, הוא מתחיל גם ליפול, ויש לי שם שבשבת מטורפת. חזיות זה כבר באיזשהו שלב נהיה נורא מעצבן ובעיה, וכאילו היום אני פשוט בלי חזייה, אני כאילו עם גופייה שיש לה חזייה בלטין, כי זה באמת לא, זה, it's not happening. יש לי שם כזה כמו נקודות אדומות, אני מורחת שם משחה, צריך כל הזמן כמה שיותר לנסות שאנחנו לא נזיע, כאילו תהיו במזגן, ללכת הרבה ברגל, אם יש עניין של שפשופים אז כמובן שזה גם לא עוזר, אבל כן לעשות ספורט זה חשוב וכן ללכת ברגל, אז לא הייתי לא עושה את זה בגלל השפשופים, אבל אפשר לשים שם טישו בפנים, יש בנות שמרגישות שאם הן שמות קצת טלק זה עוזר, אני באופן אישי לא כל כך אוהבת טלק, אז אני מנסה למנוע את זה, אבל אני פשוט מחליפה בגדים הרבה במהלך היום אם אני מרגישה שאני מזיעה, ושוטפת את הגוף המון עם מים קרים כדי לעזור לגירויים האלה לעבור, אבל זה משהו ש... Oh my God, זה כל כך מעצבן השפשופים האלה, וכאילו... כשאני אומרת לי, עידן, יואו, עידן, יש לי שפשפת, אז עידן עושה לי כזה, די, אני לא רוצה לדעת. בקיצור, לפעמים גם אין לי מי לשתף.
אני חושבת שהרבה אנשים יודעים כבר שבאמת יש עניין של צרבות בהיריון. זה כל כך שטויות שאם יש צרבות אז לתינוק יהיה שיער. אפילו רוב הרופאים שדיברתי איתם על זה אפילו לא שמעו את הדבר הזה, אז זה לא נכון. אני חושבת שאולי בהזדמנות הזו זה גם חשוב להגיד שכל מיני, איך אומרים, סיפורי סבתא כאלה על הריון, וואו, זה פשוט מדהים אותי כמה שהם לא נכונים. אני יכולה להגיד לכם שבכל הריון אנשים אומרים לי, וואי, הבטן שלך היא כזו או כזו, אז זה אומר שיש לך בן, או זה אומר שיש לך בת, ואנשים כאילו טועים כל הזמן, כל מי שחושב שהוא יודע מה יש לי, טועים. הבטן שלך עלתה, ירדה, רחבה, זה לא קשור אם זה בן או בת, זה קשור במבנה גוף. אני יכולה להגיד לכם גם מבחינת על עליית במשקל, אנשים אומרים, אם את מעלה יותר זה בת, אם את מעלה פחות זה בן, זה לא נכון. אם את מעלה יותר זה בגלל שכנראה את פחות שומרת על התזונה שלך. יש כמובן גם הרבה עניין גנטי. יש גנטיקה שאומרת שהגוף יישאר קטן וצר ורק הבטן יגדל. יש עניין של לא, קיבלתי גנים טובים שכל האגן מתרחב וכל הגוף פשוט מתנפח. אני יכולה להגיד לכם שעם ליה הייתי נורא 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 נפוחה מנוזלים, מאוד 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 בפנים, בידיים, ברגליים, כל הרגליים התנפחו, ולכן זה לא קשור אם זאת בת או אם זה בן, זה לא קשור. בוא נדבר על העניין הזה שעושים אפצ'י ויוצא פיפי. אז זה לא קורה לכולם, אבל ככל שרצפת האגן שלנו משתחרר ונהיה חלש, וככל שיש לנו יותר ויותר לידות, אז זה בעצם אחד הדברים שקורים. אז כן, את מוצאת את עצמך כאילו בחודש שישי, שביעי, שמיני, סאפצ'י, ואופס, יצא לי קצת פיפי. זה אמיתי, זה קורה. כמובן שאפשר לעבוד על זה עם תרגילי רצפת האגן, אבל אני מרגישה שלא משנה כמה אני באמת עושה וכולי. ההיריון הזה יש לי את זה הכי פחות, אני כן חייבת להגיד, כי אני הקפדתי עם ספורט הרבה יותר בהיריון הזה, ולכן באמת יש לי את זה פחות בהיריון הזה, למרות שזה ההיריון הרביעי כבר. אבל אני לא חושבת שיש הרבה נשים שלא חוו את זה, של האפצ'י עם הקצת לעשות על עצמך פיפי. אני רוצה לדבר איתכם על עוד משהו שזה קשור לאוכל, כי אני בטוחה שאנשים שהם עוד לא היו בהיריון או שכבר היו בהיריון, אולי הם לא יודעות את זה, אבל העניין של המותר ומה אסור לאכול. אז נגיד, הרבה, אני חושבת שכולם כבר יודעים, אסור לאכול סושי בהיריון. אני רוצה שתבינו למה, מה הרציונל מאחורי זה. בדגים נעים יש סיכוי הרבה יותר גבוה לזיהומים ולמחלות של הרעלת קיבה, וזה משהו שעלול להיות מאוד מאוד מסוכן, במיוחד בתחילת ההיריון ובתקופות שבאמת יש התפתחות אמיתית של העובר. לקראת סוף ההיריון, למרות שעדיין משרד הבריאות כאילו עדיין אומר לא לאכול דגים נעים או בשר נע או דברים כאלה, הסיכוי שזה באמת יעשה משהו מאוד מאוד משמעותי הוא הרבה יותר נמוך. מקסימום תקבלי קלקול קיבה ותרגישי ממש לא טוב, אבל הסיכוי שזה באמת ישפיע על איזשהו התפתחות אצל העובר הוא כמעט אפסי, כי העובר כבר די התפתח. מה שקורה בחודשיים האחרונים זה בעיקר גדילה, העובר מעמיס על עצמו יותר אחוזי שומן ובעצם מפתח תרירות וכולי, אבל בגדול מכין את עצמו לצאת לעולם. אבל הדברים העיקריים כמו הלב והמוח ודברים כאלה כבר די התפתחו. אני יכולה להגיד לכם שנגיד ביפן, איפה שאוכלים המון המון דגים נעים, אין איסור כזה שלא לאכול דגים נעים, כי שם פשוט יש רמה מאוד מאוד גבוהה של ההיגיינה במטבחים, והסיכוי לזיהומים אצל בדגים הנעים הוא מאוד מאוד נמוך. מה שאנשים לא חושבים, ופה אני חושבת שזו הנקודה המאוד מאוד חשובה להעביר כאן לנשים בהיריון, זה שכל פעם שאת אוכלת במטבח בחוץ, במסעדה, בדוכן אוכל, בבית קולנוע, גם אצלך בבית, כן? אבל בעיקר בעיקר בחוץ, ובעיקר בעיקר בקיץ בארץ, את שמה את עצמך בחשיפה יותר גבוהה לזיומים ולחיידקים באוכל, סלמונלה וכולי. ולכן אני חושבת שזה צריך קצת לחשוב על זה שזה פחות נורא העניין של הדג נע, זה פשוט יותר עניין של חשיפה לזיומים
חיידקים כמו סלמונלה, בעיקר בתחילת ההיריון, שיכול באמת באמת להשפיע לרעה על התפתחות של העובר. אני האחרונה שאני אגיד לנשים בהיריון לא לאכול בחוץ, כי אני עושה את זה, אבל אני כן חושבת שצריך קצת יותר לשים לב למה אוכלים בחוץ ואיפה אוכלים. ואולי בימים מאוד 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 חמים, לא, לנסות לא לאכול בחוץ במסעדות וכולי, כי באמת הסיכוי לסלמונלה, כמו שאמרתי, וכל מיני חיידקים, הוא הרבה יותר גבוה. אני יכולה להגיד לכם שעם ההיריון של, וואו, אימנואל, חטפתי כקול קיבה, מבשר מבושל, מהמבורגר שאכלתי במקום מוכר בתחילת ההיריון, ופשוט הייתי משותקת למיטה במשך 3-4 ימים. זה היה נורא, באמת באמת נורא, ומאז אני פשוט מאוד מאוד נזהרת על מה אני אוכלת בחוץ. אז לא לחשוב על זה של כאילו אסור דגים נעים, יותר בעניין של בואו נוריד את רמת החשיפה שלנו לסיכוי לחיידקים באוכל באופן כללי. יש עוד מלא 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 דברים שקורים בהיריון, אבל אני מרגישה שהרוב כבר יודעים עליהם, כמו זה שהרגליים יכולות לגדול, כמו זה שהחזה גדל והפתמות נהיות רגישות וגדלות ונהיות כאות, כמו זה שאנחנו מריחות הרבה יותר כשאנחנו בהיריון, כמו תקופות כאלה של נסטינג שאנחנו נהיות אימהיות ואנחנו מסדרות את כל הארונות, וכל מיני דברים כאלה שאני חושבת שאנשים כאילו באמת יודעים עליהם. היום באמת בחרתי להתמקד יותר בדברים שאנשים לא כל כך מדברים עליהם, ולדבר איתם עליהם קצת יותר בפתוח. הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו לפני שאני אסיים את הסרטון, זה כל נושא הלידה, בעיקר עניין אפידורל. ואני אומרת את זה בתור מישהי שבהיריון, בלידה הראשונה עם ליה, שנורא נורא נורא פחדתי ללדת בלי אפידורל, התעקשתי לקבל, ואחר כך התחרטתי על זה, ואז עם ארי ועם אמנואל ילדתי בלי. ועכשיו הרבה אנשים שואלים אותי כאילו למה כן, למה לא. אני רק רוצה להגיד שאני חושבת שחשוב קודם כל לדעת שכל אחת הגוף שלה, הלידה מתפתחת שונה. גם כל לידה באמת מתפתחת שונה. פה זה העניין של האני מאמין שלי, וזה לא איזשהו מדע מדויק. אני חושבת שצריך להגיע ללידה עם איזשהו מחשבה של אני אזרום ואני אראה מה יקרה, כי אי אפשר לדעת. במיוחד במיוחד בלידה הראשונה, רובנו כבר יודעות את זה, שהלידה הראשונה היא הלידה שהכי איטית בדרך כלל אצלנו, כי הכל כזה קורה בפעם הראשונה בגוף, וגם אנחנו לא בדיוק יודעות איך לשחרר את הלחץ, ואנחנו לא מפחדות נורא לקראת מה הולך לקרות. ולכן הרבה פעמים בפעם הראשונה שאנחנו מגיעים ללידה, אנחנו נורא נורא מפחדות לגבי הכאב, וחינכו אותנו כבר שאין מה לסבול, יש דבר נפלא שהמציאו שקוראים לו אפידורל, פשוט תקחי אפידורל וככה לא תסבלי ולא תהיי בכאבים. אני יכולה להגיד לכם שבניסיון שלי, ההתפתחות של הלידה שלי הראשונה הייתה יחסית מהירה. הגענו לבית חולים בשעה 2:30-3 בצהריים, עם פתיחה 2:00-3, וכל חצי שעה היה עוד ועוד 4, 5, 6, 7, וממש התפתחות מאוד מאוד יפה ללידה ראשונה. והמיילדת אמרה לי, אל תקחי אפידורל, ההתפתחות שלך כאילו ממש ממש טובה, ולא הקשבתי לה, כי כל כך פחדתי מהכאב של הלידה עצמה, שהתעקשתי לקחת אפידורל. אבל גם כשכן בסופו של דבר חיברו אותי לאפידורל, הוא לא ממש עבד עליי, והוא השפיע רק על צד אחד, והרגשתי שרגל אחת היא רדומה, רגל שנייה אני מרגישה הכל, ואתם לא בדיוק יודעים איך זה ישפיע עליכם, יכול להיות שזה גם לא בדיוק ישפיע עליכם. מהרגע שלקחתי את האפידורל, זה פשוט עצר את כל ההתפתחות של הלידה. ובמקום ללדת ב-3-4 שעות, כמו שהמיילדת כאילו אמרה לי, אני התעקשתי ונתקעתי שם כאילו 6-7 שעות. מה שאני חושבת כואב הכי הרבה בלידה, זה בעצם השלב הזה של צירים, של כזה פתיחה 7-8-9, שם זה כאילו הרמת האינטנסיביות הכי הכי גבוהה. הלידה עצמה, אלא אם כן יש איזשהו מקרה חריג ולא יוצא וצריך וקום וצריך לחתוך וצריך לעשות כל הדברים האלה, ובאמת אם יש עניין של כאילו לידה רגילה, העניין של הלידה עצמה הרבה פחות כואבת בעיניי מהצירים. עכשיו כמובן כל אחת היא שונה וכל אחת חווה את זה שונה, אבל אני, עכשיו שאני הולכת לקראת הלידה הרביעית שלי,
וככה גם באתי בגישה עם הלידה השלישית שלי. אני אמרתי למיילדת, תקשיבי, אני לא נגד אפידורל, ממש ממש לא, אבל אני רוצה לנסות כמה שיותר להיות בלי, אם אפשר. ובאיזשהו שלב, שכבר הגעתי לפתיחה 7 עם אמנואל, ואני זוכרת שנורא נורא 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 כאב לי, אמרתי למיילדת, מה את אומרת, מה את אומרת, כאילו, את חושבת שזה, כאילו אם זה עוד שעה כזה עד הלידה, אז אני יכולה לסבול את זה, אבל את חושבת שכאילו יש סיכוי שאני לא רוצה לפספס את הרגע שאני יכולה לקפל אפידורל, אז מה את אומרת? אני רק באה להגיד שצריך בעיניי לבוא ללידה, בלי איזשהו דרך ברור של מה שהולך לקרות. זאת אומרת, לא לבוא בגישה של לא משנה מה אני מבקשת אפידורל, או לא משנה מה אני לא מבקשת אפידורל. אני חושבת שמאוד מאוד חשוב לראות איך הלידה מתפתחת, מה הקצב של הגוף שלך, להקשיב למיילדות, כי יש להם הרבה ניסיון והן יודעות פחות או יותר להגיד אם הקצב שלך הולך מהר או לא. אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב לבוא עם ראש פתוח ללידה ולהגיד מה שצריך לקרות יקרה, והעיקר שיצא לי תינוק בריא, והעיקר שאני אהיה בריאה, ולפעמים לא לקפוץ על מה שהכי הכי obvious. ממש מוכרים לנו שנים שכאילו למה לסבול, יש אפידורל. אני חושבת שיש הרבה יתרונות ללדת ללא אפידורל, ואחד היתרונות הכי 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 בולטות, אני חושבת, זה עניין התפרים וחתכים, שזה משהו שמאוד סובלים אם יש עניין של חיתוכים וחתכים טבעיים ותפרים אחרי הלידה. זה לא נעים, במיוחד שאת כאילו כבר מגיעה הביתה, את כבר רוצה להיות אחרי, את כבר רוצה להיות עם התינוק שלה. אני מאוד מאוד סבלתי מהתפרים, היו לי מלא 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 תפרים בלידות הראשונות שלי, ועניין של אפידורל זה בגלל שהוא ממש משתק אותך, אתה גם לא דוחף כל כך טוב ולא יעיל, וכשמיילדת אומרת לך, לא לדחוף, היא בדרך כלל אומרת לך את זה בגלל שהיא מנסה לעשות הכל כדי שלא יהיו חתכים. לפעמים עם אפידורל אין את השליטה הזאת של מתי את דוחפת, מתי את עוצרת, ולכן אני באה ללידה הרביעית שלי עכשיו עם כל המטרה של כל הכוונות שלי זה לא לקבל אפידורל, אבל אם אני רואה שחז וחלילה דברים מתעכבים, דברים לא הולכים כמו שצריך, אנחנו מגיעים לעניין מסוכן או מסובך, או אני לא כל כך יודעת ויש איזשהו עניין שלי ודאות, אני גם ממש לא באה אנטי אפידורל, אני גם אקבל. ולכן אני חושבת שזה מאוד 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 חשוב, כמו שאמרתי, להגיע ללידה בלי איזשהו מטרה מאוד מאוד ברורה. פשוט לזרום ולראות. וההמלצה שלי זה לנסות בלי כמה שיותר ולהגיע לאפידורל כ-worst case, בוא נגיד ככה. אבל שוב, זאת ההמלצה שלי בתור החברה שלכם ולא בתור מיילדת, רופאה או מישהי שבאמת מבינה מעבר. רק עניין חברי. אני מקווה מאוד שהסרטון הזה היה לכם מעניין, עזר לכם, הכין אתכם אולי קצת יותר לקראת הריון ולידה, ולא הפחיד אתכם לקראת הריון ולידה, ואם הפחדתי אתכם או הגלתי אתכם, אני ממש ממש מתנצלת. אני אוהבת את כולכם, אם מעניין אתכם לשמוע עוד סרטונים על הנושא, אני אשמח לדעת למטה בתגובות, תצטרפו אליי כמובן גם באינסטגרם, ולא לשכוח להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, אם עוד לא הפעלתם, זה מאוד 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 חשוב, לא מספיק להירשם לערוץ, צריך גם להפעיל את הפעמון, כדי שתקבלו תזכורת כל פעם שסרטון חדש עולה. אז אני אוהבת אתכם, ניפגש בסרטון הבא. Love you guys!